שלום, רוצים להודות לארגון בעזרת השם של הרב כחלון שזיכה אותנו לחלק למשפחות באמת שנזקקות לזה. כל טוב. ככה, זה כל המוצרים, זה שקית, שתי שקיות שכל משפחה מקבלת. השם יברך אתכם, ישפיע עליכם שפע, כל טוב, חג מתן תורה שמח, אמן. יישר כוח לארגון בעזרת השם, בראשות הרב אפרים כחלון, לכל התורמים והמסייעים והעוזרים. אנחנו פה בכולל בתורת אמת. שמחנו מאוד על התרומה לאברכים היקרים. תודה רבה שהקדוש ברוך הוא ימלא כל מי שעוד לבכם לטובה ולברכה, אמן כן יהי רצון. שלום הרב ירון, רציתי להודות לך בשם כל האברכים שהיו בחנוכה הזאת שהייתה בשבועות. ממש עשרות אברכים עשינו בתל ציון, גם הייתה בירושלים. בסלים ממש דברים שבחיים, אברכים אמרו לי שאשתו אמרה, בחיים לא ראו כאלה דברים, דברים ממש מושקעים. גם איזה אברך אחד חשוב אמר לנו שרואים באמת שזה בא מאהבת התורה, כי זה דברים מושקעים, דברים יקרים, לא איזה סל של תפוחי אדמה. לכן באמת, באמת רוצינו להודות בשם עשרות עשרות אברכים שנהנו מאוד מאוד ותזכו להגדיל תורה ולהדירה בארגון בעזרת השם, באמת שיהיה לכם שפע רב ותמשיכו ליהנות ולאהוב את התורה הזאת.